רק חשמל בחינם, קורה לא פעם שאתה מקבל גם החזרים. חשמל חינם לכל החיים. טעות שלי. חשמל חינם ל5 שנים הקרובות, ואז אתם מתחילים להרוויח. אתם משלמים המון כסף על צריכת החשמל, ומשנה לשנה זה נהיה יותר ויותר יקר. בואו נדבר תכלס. המחירים פה בטח לא הולכים לרדת בקרוב, ובטח לא מחירי החשמל. מה שאומר שכל מה שאתם משלמים עכשיו, צפוי לעלות עוד יותר, אלא אם כן תשקיעו במערכת סולארית. ככה שבמקום לשלם על החשמל, אתם אשכרה מרוויחים ממנו כסף. אם עברת את מה שצרכת, אתה מקבל את זה לחשבון הבנק. חברת חשמל משלמת לך כסף לחשבון הבנק. במקום שאתה תשלם, חברת חשמל משלמת לך. נעים מאוד, אני גיל, בעלים של סולארום. ההתמחות שלנו היא לקחת את הגג שלכם ולהפוך אותו לעסק רווחי שמכניס לכם כסף עם חשמל חינם לכל החיים. בואו נדבר מספרים. החשמל שתשלמו ב5 עד 6 שנים הקרובות, זה מה שאתם צריכים בשביל להשקיע במערכת הסולארית שלנו. את הכסף הזה אתם תוציאו בכל מקרה, גם אם לא תשקיעו במערכת סולארית. אז במקום שתשלמו לחברת החשמל, אתם משקיעים את הכסף ומקבלים חשמל חינם לכל החיים. ורווח מהשנה השישית. המערכת מכניסה בערך 15,000 שקלים בשנה. לגבי התקנה וכל התהליך, אנחנו עושים את זה כבר 15 שנה ודואגים להכל. אנחנו מתאימים את המערכת הסולארית אליכם בשקיפות מלאה. אם אתם רוצים להתחיל להרוויח מחשבון החשמל, במקום לשלם עליו, דברו איתנו, השאירו פרטים כאן למטה ונחזור לכם.